בפרשת נוח אנחנו רואים שעולם יכול להגיע לשפל כל כך גדול מוסרית, עד כדי כך שהשם רוצה להחריב אותו עד היסוד ולהתחיל עולם חדש. ובאמת הקדוש ברוך הוא עושה מבול קשה וכואב, ומשאיר את נוח בתוך התיבה עם חיות להתחיל עולם חדש. נועם יוצא מהתיבה אחרי תקופה ארוכה של מבול, ותדמיינו, הוא רואה עולם שלם חרב, מת, גובע, אחרי שהוא היה חי ושלם. מה הוא עושה עכשיו כדי להתחיל עולם חדש? איך הוא יתחיל מחדש? מה צריך לעשות כדי לבנות עולם שלם חדש? יזרע חיטה כדי שיהיה אוכל, פירות וירקות, שמן למאור וחימום, מה עושים? וכתוב לנו פסוק שהולך למקום אחר בכלל. ויחל נוח איש האדמה והייתה כרם, כתוב לנו בפרשת נוח. נוח בעצם נוטע כרם ענבים. מה קשור? למה זה דחוף עכשיו כרם ענבים? זה כוס יין, זה מה שיתחיל עולם חדש טוב יותר? היינו מצפים לדברים בסיסיים יותר שהוא יעשה בהתחלה. אבל נוח נוטע כרם ענבים כי יין משמח לבב אנוש. כי העולם הקודם, העולם שנחרב, היה עולם של צרות עין, של גזל, של חמאס, לקיחה. לקיחה ללא נתינה זה משהו שמוליד עצב גדול וחולי בעולם. ונוח מחליט בעולם החדש להתחיל מאופטימיות, מיין, משמחה. שמחה מולידה קרבה והרחבת דעת ואופטימיות ואמון, שממנו אפשר להתחיל עולם חדש וטוב. אז נוח מתחיל בלטוע כרם, כרם ענבים שיביא שמחה. נכון, שמחה צריכה גבולות ומחויבות, ואחריה אפשר להתחיל לאט לאט לבנות עולם, אבל היסוד הזה הוא משמעותי וחשוב מאוד מאוד. בעזרת השם שבימים כאלה כואבים ולא קלים של מלחמה, נצליח להיות בשמחה, שמחה שמחברת בינינו, שיוצרת דיבוק חברים ואופטימיות, ומשם נמשיך לתקן את העולם. שבת שלום.